מדובר בפיגוע טרור מאוד קשה שבו נרצחו שני ישראלים באכזריות רבה וגם נפצעה אזרחית שלישית. כוחות הביטחון נמצאים במרדף אחרי הרוצח הנתעב. לפני זמן קצר שוחחתי עם הנשיא פוטין, סיכמנו להיפגש בזמן הקרוב כדי להמשיך את התיאום הביטחוני החשוב בין הצבאות. ישראל תפעל כל העת כדי למנוע מאיראן להתבסס צבאית בסוריה ולמנוע ממנה להעביר נשק קטלני לחיזבאללה בלבנון. זה הדבר היחידי שמעניין.